שתזכרי כבר שלא תצטרכי לשאול אותי את מילת השבוע ותוכלי לבוא אליי עם מילים חדשות היום. מזל טוב לירון. ציפי, יש לך משהו להגיד? לא בסדר. מזל טוב. המון עוד מזל טוב ליום ההולדת, תמשיך להיות מקסימה ויפהפייה כמו שאת, וכבר תפסיקי להקשיב לתומר ותחזרי לשבת איתנו בפטיו. מי שנפגע. פולניה יקרה שלי. לפני רגע הייתי ילדה, נערה, ועכשיו כבר אישה. והשלב הבא מתקרב, את יודעת, אימא. בכל מקרה 30 זה לא רק מספר, זה הרבה זיכרונות ועבר. במקרה שלנו, נכון, העבר הוא לא כזה רחוק, אבל הוא מאוד משמעותי מבחינתי, ואני רוצה להגיד לך תודה. אני כל כך שמח שמצאתי ידידה, חברה, אישה, שיכולה לסבול אותי, לטוב ולרע. תודה על רגעי אושר שיש לי איתך, על הדאגה, על הצחוק, הוויכוחים, ההקשבה, האהבה, הבית החם, המשפחה, האימונים הקשים במכון כושר, זה לא קל. ואת לא מבינה עד כמה זה חשוב לי להגיד לך תודה ענקית, שביחד הצלחנו לקבל השבוע אות כבוד VIP של דומינוס פיצה ישראל. ל-30 שנה הבאות אני אאחל לך את כל מה שהיה ב-30 הקודמות, אבל הפעם הם יהיו פי כמה וכמה יותר טובות, מכל הבחינות, עם הגשמה עצמית, בריאות, זוגיות טובה לא פחות מהיום, ושתמשיכי להיות כל כך מיוחדת, אהובה, והכי חשוב, נפלאה לכולם. עכשיו תכלס אומרים ש30 זה 20 חדש. אז זה יוצא שכאילו את ממש אחרי השחרור. והאקשן מתחיל רק עכשיו. אז תתכונני. מאמי תחייכי, אנחנו טסים בקנקון. לא סתם, אנחנו לא. אבל אני עדיין אוהב אותך מאוד מאוד. טוב, אז ביקשו מאיתנו כל מיני בקשות להפריע את מנוחתנו בחופשת הלידה הזאתי. אז אנחנו נקדיש לכם כמה שניות קטנות, ונגיד לסיוון מלא מזל טוב, ובריאות, ואושר, ואהבה, רז מסתכלת על הטלוויזיה, לא עלייך, ושבקרוב תביא לנו הרבה ילדים קטנטנים, ותהי בחופשת לידה, ואז גם נהיה עוד פעם, ונלך למסעדות, ונאכל סושי, ונתפנק, ומאמי באמת, שיהיה לך רק טוב, חולה עלייך, מתגעגעת עלייך, גם רזי פה חושבת עלייך המון, נשיקות. ביי מאמי. לסיום, באחד הפעמים שהייתי שיכורה, לא בפעם שאת ספורה לך הכי לרעה כנראה, אמרתי לך שהיית האישה הכי יפה בעולם לדעתי. ששיכורים כנראה אומרים את האמת. אבל מה שבאמת יפה, זה שהיופי הפנימי שלך משתווה ליופי החיצוני. בחורה שמשרה שלווה ורוגע על הסביבה שלה, מצחיקה וכיפית. אני אוהבת אותך מלא מלא מלא, מאחלת לך המון מזל טוב, שכל החיים תהיי בריאה ומאושרת, ושכל מה שתרצי עבורך יקרה. מתה עלייך המון המון, וכמובן שתישארי חברה שלי תמיד. אבל סימן את צריכה להגיד, it's a new sheriff in town. The new sheriff in his apartment. הנה הקפה שלך, מלא מלא מזל טוב, אני מאחלת לך שפע של אור והצלחה וכל טוב, ותהני. כל הכבוד, יפה מאוד. סיוון, מזל טוב, אני מאחל לך המון הצלחה, המון אושר וחיים ארוכים. עד 120 כ-20.
שיר ביחד? כן. שנייה. היי יוי! אני יכול לך יוי. אני אומר בנים מה גדעון, תראה את זה. בואו, דנה, בוא נגבור. הוא לא יכול לעשות כן. קודם כל דנה, רגע, תצלם את אני הכל. אתן לציפי אחרי לזרוק. ציפי, הכל. שמולי, תן לציפי לזרוק. לא, מה זה? לא, שלוש ארבעה זה. היי יוי! רגע, דנה מדגימה. לא, לא צריך זה קרה כבר מזמן, לפני 30 שנה. ההורים הפולנים קיבלו במתנה את סיוון המתוקה במחזורי עקומה מתים עליה בכל מצב זו עכשיו לא ימיקסה איוי איוי כבר לא ידע איוי אתם יודעים איוי ממש ראשים אבל הגור כבר לא מזמן עם אישה מחשבים עכשיו אנחנו מחכים לבעד נישואים לא רוצים פה להלחיץ, אבל ב-30 צריך להפריץ תינוק באדם וקצת שמרן, כי אוכל רחיצה כל הזמן היי יויה! סימן גדולה! היי יויה! לא בתולה! היי יויה! אתם לא יודעים! היי יויה! היא ממש ראשית! הגענו לבית האחרון, שדי שתתרכזי נאמר לך כל עלייך, תרצי או לא תרצי את כוסיתה וגם יפיים תגן מתבש כולם מתים עלייך פה כולם אחרים לך את הכי טובה היויה! סימן גדולה! היויה! לא בתולה! היויה! אתם לא יודעים היויה! היא ממש ראשית! גדול! מקצועי סיוון, בוקר טוב. בבקשה ממך לשמוע להוראות שלי בבוקר שיש לחץ. סליחה שאת ממתינה. סיוון, אז במשפחה כמו במשפחה, יש דברים שגם צריך לדעת לסלוח עליהם, לא צריך להגיד לך מזל טוב, אוהבים אותך. תודה. כן, סיוון. מה עם המחשבון? מה, אגב, העלית לשם את הבאנר עוד פעם? אמרת לך אבל לא לעלות לשם. אוקיי, סבבה, אני רגוע, אבל אל תעלי את זה. למה צעקת? אין חדש, בינתיים אל תעלי את זה, בסדר? טוב, סבבה. מזל טוב, סיוון. סיב כפרה עלייך, קודם כל המון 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 מזל טוב, אבל סיב עם ואחת. דבר שני, עשיתי רשימה של 17 שנות החברות שלנו, ממש רשימה קטנה כזה של דברים שקרו בדרך. גלגלון וג'ינס נקרא, הברזה של 6 בנות הגיוני, אנורקסיה בחטיבה, ברור, גן המזלג, אפשר שלא, אילת 3 פעמים, הסרטים אצל ענת בבית, הדייט של השישייה עם החברים המדהימים של עומר, בזכותה של ענבל, ריקוד בגרות בספורט, אמסטרדם, וינגט, הביקור החפוז שבאת אליי, מלצרות בסור, הליכות בים, הליכות, כמה הליכות מעטות, תואר בתקשורת ביחד, ונראה לי שזה די ממצא את כל ה-17 שנים, אז אני חולה עלייך ואני מאחלת לך ים של אושר, אהבה, שמחה, ושכל משאלות ליבך יתגשמו ותהני היום בערב. היי גרנולה, אז אוריקי ולולה רצו מאוד להשתתף בסרטון יום הולדת שלך, אבל אוריקי נרדמה ולולה היא כלב, אז הכנו שלטים במקום ורצינו להגיד לך שאנחנו מאוד מאוד אוהבות אותך ומאחלות לך אחלה יום הולדת ואחלה שנה ומוסרות המון המון נשיקות ומזל טוב. ראש למטה? גם למעלה. תראו! תראו,
יום הולדת, יום הולדת, סינבה. אתם לא בקצב. יום הולדת, יום הולדת, סינבה. בים, זוזי. לסיוון, מזל טוב להחלפת הקידומת, תעלי ותצליחי, ושיהיה לך רק טוב בחיים, ורק הרבה הרבה טוב. וסיוון, הבטח לנו משהו לגיל 30, בבקשה לקיים, מזל טוב. אוהבים אותך. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסיוון. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסיוון. חג לשמח וזה הפרח, היום יום הולדת לסיוון. נשיקות חדודו. אחרי שצפינו בכל הסרטונים היפים של חברים שלנו, עכשיו נשאר רק הסרטון של החברות האמיתיות. אל תשכחי מי החברות האמיתיות. אז אנחנו באמת חושבות שיש לך הכל. באמת? מה הכי מעניין שיש לה הכל? אין מה. טוב, מה זה אין לך הכל? כאילו תנוחי ומהר, אל תעופי עכשיו גבוה, בסדר? אין לך הכל. ברצינות, סיוון, אני... חמודה, אבל אין לך הכל, כאילו. לא הכל. בסדר, היא ממוצעת, היא לא מעלה לפה. קצת יותר, נגיד גבוהה. פחות, היא כאילו בצד. יחסית, גבוהה. ממני לא יותר. לא, היא לא יותר, אבל כאילו נגיד... אולי ממך. כן, כן. את בסדר, כאילו לא אנחנו מחזירות אותך 17 שנה סתם. לא. יש סיבה שאת פה היום. לגמרי. או שאנחנו פה היום, בטח זה יום שישי בערב, אז לא הרבה יוצאות טוב. כן, למשל... כמו... יש לי דברים יותר טובים. גם לי, לגמרי. קבלנו תוכניות. כן, אני ממש ממהרת. אז יאללה. אז אנחנו רוצות לאחל לך המון המון מזל טוב. בסיוון 17 שנה של חברות כנראה לא הולכות ברגל. ואני יכולה להגיד שאפילו לרגע אחד לא החזבת אותי ב-17 שנה האלה. ואני מאחלת לך המון המון מזל טוב. וכל הטוב שבעולם. זוגיות מדהימה עם תומר. ואת באמת בן אדם מדהים. ואפשר לראות פה בסרטונים כמה אהבה יש כלפייך. זה לא מובן מאליו. ואנחנו מאוד אוהבות אותך, אנחנו שמחות מאוד מאוד שאת בחיים שלנו, ולא היינו עושות את כל המאמץ הזה בשביל אף אחד אחר. אנחנו אוהבות אותך הכי בעולם, מאחלות לך עוד מיליון שנים מאושרות, ותהני מהערב. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 넌